שלום חברים וברוכים הבאים לערוץ היוטיוב של סלמטק. היום בערוץ יש לנו את השואב השוטף בובו דיפ 832 בהשקה עולמית בלעדית. קיבלנו אותו מהיבואן הרשמי של בובות בישראל בשביל לצלם עבורכם סקירה, אז בואו נתחיל. הבובו דיפ הוא שואב אבק שגם שוטף את הרצפה, מה שאומר שהוא בקטגוריה של ביסל, אי-זירו וכל שוטפי הרצפה למיניהם. אחרי שבועיים של ניסיון איתו אני יכול להעיד שהוא עושה את זה פשוט מעולה. על גוף השואב יש לנו צג, חיווי ושליטה שמראה בעצם את מצב מיכל המים הנקיים של השטיפה, את מצב הסוללה, את מצב מיכל הנוזלים המלוכלכים וכפתור מיוחד לניקוי עצמי שלחיצה עליו בעצם מנקה את המברשת באופן אוטומטי. אז אם כבר הזכרנו את המברשת, בואו נראה אותה. זו בעצם מברשת נשלפת שכוללת סיבים רכים וקשים שמתאימה לכל משטח, גם משטחים עדינים וגם משטחים יותר קשיחים. היא נשלפת עם קליפס קטן בצד, פשוט מוציאים אותה בגמר הניקוי ומעמידים אותה שם מאחור על היבוש, תכף אני אראה לכם את המתקן. האדומים זה הסיבים הקשים וכל השאר זה סיבים רכים. מעל המברשת יש לנו את מיכל המים המלוכלכים שכולל בתוכו גם מיכל לפסולת מוצקה, זה כמו מסננת שתופסת את כל הדברים הקשיחים. זאת אומרת שיהיה לכם שם שייק מאוד מעניין של מים מלוכלכים ולכלוך מוצק למעלה, בקופסה הזאת שאתם רואים השקופה הפנימית. הוא יוצא ומתחבר בקלות, יש לו גם פילטר למעלה מתחת לספוג השחור, פשוט בלחיצה אחת מוציאים ומכניסים אותו. מהצד האחורי של הבובות דיפ יש לנו את מיכל המים הנקיים, ולמטה יש לנו את העמדה שבה מניחים בעצם את המברשת אחרי ניקוי עצמי. כמו שאתם רואים, מיכל המים הנקיים הוא מיכל מאוד גדול יחסית לאי-זירו לדוגמה. יש עליו סימונים ברורים עד איפה צריך לשים מים ואיפה צריך לשים את החומר שטיפה, והוא נכנס ויוצא בקלות. אז איך מתבצע בעצם כל התפעול של הבובות דיפ? זה כמובן מיידית אחיזה שלו, שיש עליה שלושה כפתורים עיקריים. הכפתור הראשון, כיבוי והדלקה, כפתור נורית UV שמחסלת חיידקים, והדק למטה שכל לחיצה עליו מוציאה מים. בניגוד לשואבים אחרים שתמיד מוציאים מים, כאן אתם יכולים לבחור מתי להוציא מים ומתי לא להוציא מים. אגב, למי ששואל, הכלב למטה, זה הסיבה שהסקירה התעכבה. גבינה לבנה, כרוב כבוש, כרוב אדום, שמנת פטריות, סלט חצילים ופשטידה. את כל זה אנחנו ננסה לנקות מהרצפה עם הבובות כרגע. בואו ננסה. אוקיי, למנה ראשונה יש לנו גבינה לבנה על הרצפה. בואו נדליק את הבובות, נוציא קצת מים וקדימה לארוחה. הבובות עובר והרצפה נקייה במכה הראשונה. כמו שאתם רואים, מיכל ההשפעה מתחיל להתמלא. בואו נעבור לכרוב הכבוש, נדליק את הבובות, נוציא מים. אם זה לא עבר בפעם הראשונה, זה יעבור בפעם השנייה כמובן. כמו שאתם רואים, גם עם הכרוב הכבוש אין לו בעיה. עד עכשיו זה היה קל מדי, אז כרגע ננסה 4 סוגים של לכלוכים שונים על הרצפה, ובואו נראה איך הבובות מתמודד. נדליק אותו, נוציא מים, ויאללה, שיהיה בהצלחה. במכה אחת 99% הכל נקי, ובסיבוב השני כבר הכל נקי לגמרי, 100%. בואו נראה לכם מלמטה את הרצפה שתבינו. תזכרו שהריצוף שלי בבית הוא לא ריצוף אידיאלי לצילומים כאלה, כי הוא תמיד נראה טיפה מלוכלך. וזה המיכל הפסולת. לפעמים ילדים קטנים מפילים מוגה על הרצפה, דורכים עליה, במבה, ביסלי, פסטות, כל הדברים המציקים האלה שנמרחים ונדבקים. אז בואו ננסה את הפשטידה באותו סגנון. נפעיל את הבובות, נלחץ על המים ויאללה. בפעם הראשונה כמעט הכל נבלע, בפעם השנייה זה לא הצליח להיכנס למברשת, ניתן לו זווית קטנה.
הכל נקי. בואו תראו בזווית מלמטה. ומיכל הפסולת כמובן ממשיך להתמלא. וכאן כבר זה כל השאריות של מה שנשאר בצלחת, אז פשוט בואו נזרוק הכל ומה שיהיה. נפעיל שוב את הבובות. וזה כמו שראיתם בפעם אחת. עכשיו החלק המעניין חברים. עד עכשיו ניקינו הרבה דברים מלוכלכים מהרצפה. ומי שספג הכל זה כמובן המברשת, אז צריך ניקוי עצמי. נשים את הבובות בעמדת טעינה. לחיצה אחת על הכפתור של הניקוי עצמי. המברשת מתחילה להסתובב ומתחיל לצאת חומר שטיפה, שבעצם מנקה את המברשת לחלוטין. אחרי שהיא תסתיים להסתובב, אתם יכולים לפתוח את המיכל, את המכסה, סליחה, להוציא אותה ולהעמיד אותה מאחורה בעמדת ייבוש מאחור שאתם רואים. תכף היא תסתיים להסתובב. נגמר הניקוי העצמי. פותחים את המכסה. לחיצה פשוטה בצד על הקליפס. המברשת יבשה כמעט לחלוטין. נקייה, ריחנית, בלי כל החומרים המגעילים ששותפנו מקודם, ופשוט שמים אותה כאן לייבוש. אז לאן הלך בעצם כל הלכלוך של מקודם? למיכל האיסוף כמובן, הוא יוצא בלחיצה פשוטה. חשוב לי להזכיר לכם לפני הכל, לפני שאתם רואים את התוצאה המזעזעת של מה שיש בפנים, זה לא לכלוך של בית נורמלי כמובן, אף אחד לא באמת שופך צלחות עם 8 סוגי סלטים על הרצפה ושואב אותם ביום יום. במיכל, כמו שאתם רואים, יש רשת למעלה שבעצם תופסת את הלכלוך המוצק, וכל הנוזלים והמים המלוכלכים יורדים לתחתית המיכל. המיכל הזה בעצם אתם מוציאים, כמו שראיתם, ממש פשוט, ושופכים בשירותים. אפילו אני מעביר עליו שטיפה מדי פעם פנימית. לצורך כל הצילומים של הסקירה השתמשנו בפחות מחצי מיכל של נוזל שטיפה, כמו שאתם רואים. זוכרים שבהתחלה ציינתי שאפשר גם לשאוב עם הבובות? אז בואו נשפוך קצת חול ועלים על הדשן סינתטי. נפעיל את הבובות. תזכרו, עכשיו אנחנו רק שואבים, לא שוטפים, אז לא לוחצים על ההדק ולא יוצאים מים. ובפעם אחת כל החול נשאב. ובעצם כל הלכלוך שאתם רוצים לשאוב מהשטיח או מהרצפה, אפשר גם לשאוב. אז זה עוד יתרון שיש לבובות, שיש לו שאיבה ולא רק פעולה יחד עם מים. אז לסיכום, ראינו כאן את הביצועים של הבובו דיפ ולמה הוא מסוגל, אז בואו נעשה סיכום של הכל והשוואות לדגמים אחרים פופולריים בשוק. קודם כל, הוא גם שואב וגם שוטף. היתרון המשמעותי הראשון של בובות זה שהוא מסוגל לשמש גם כשואב וגם כשוטף. זה יתרון לעומת מוצרים אחרים בשוק, כמו I-Zero למשל, שהם רק שוטפים ואי אפשר להשתמש בהם כשואב. מוצר פופולרי אחר בשוק שגם שואב וגם שוטף בנפרד הוא הביסל, אין לו שליטה על כמות המים שיוצאים בשטיפה כמו שיש בבובות. מדובר במוצר אלחוטי כפי שראיתם בסרטון, עם זמן עבודה של עד חצי שעה רצופה, שזה מעולה ומספיק מעל ומעבר. זמן הטעינה הוא כשעתיים וחצי ומתבצע מעמדת הטעינה. בביסל זמן העבודה זהה, אך הטעינה עורכת כ-4 שעות. I-Zero כולל זמן עבודה של עד שעה, אבל זמן הטעינה שלו גם 4 שעות כמו הביסל. מאוד אהבתי את גודל מיכל המים לשטיפה. המיכל הוא בגודל של 750 מיליליטר שמספיקים לעבודה על המון שטח בבית. בביסל מיכל המים הוא 800 מיליליטר ובאי-זירו 500 מיליליטר. חומר השטיפה של בובות כמו בדגמים אחרים בשוק הוא חומר מיוחד ללא הקצפה. הוא מגיע עם ריח משגע של בדין שהותאם במיוחד לשוק הישראלי
וממש מרגישים אותו. אחרי שתשטפו את הרצפה, תאמינו לי, תרגישו ששתפתם. לבובות יש שטיפה שאפשר להתאים אישית לצרכים שלכם. כשמשתמשים בבובו דיפ לשטיפה, אפשר לשלוט ממש בכל רגע נתון על כמות המים שיצאו, ואת זה עושים באמצעות הלחיצה על ההדק שנמצא בידית האחיזה. מאוד שימושי ונוח שיתאפשר לי לקבוע בעצמי כמה מים אני רוצה להוציא, ולא נקבע עבורי מראש כמה. ב-iZero למשל יש שתי כפתורים שאפשר לקבוע איתם את כמות המים, הרבה או קצת. בביסל אין בכלל שליטה על הכמות, וברגע שלחצתם על מצב שטיפה, הוא שוטה ומוציא מים באופן קבוע. מה לגבי המשקל? לבובות משקל נוח לעבודה של 4.4 קילוגרם. לשם השוואה, iZero שוקל כ-4 קילוגרם, וביסל שוקל כ-5 קילוגרם. עיקרון משמעותי נוסף של בובות זה חיטוי UV. עם כל הקורונה והמודעות לחיידקים, בובות הוסיפו נורת UV שמחסלת חיידקים, כך שבנוסף לשטיפה או לשאיבה שתעשו בבית, תוכלו גם לחטא את הרצפה מחיידקים בלחיצת כפתור. בדגמים אחרים של שואבים שוטפים, כמו ביסל ו-iZero, אין אופציה כזו. שמתי לב שלהרבה מכם חשוב הפרדה של פסולת מוצקה ונוזלית, אז אני שמח לומר לכם שבמיכל ההשפעה של בובות יש מסנן שהוא מעין רשת שתופסת את כל הלכלוך הלא נוזלי. כך למעשה יש הפרדה, ובאותו מיכל יש לכם למעלה את הפסולת המוצקה ולמטה את הנוזלים המלוכלכים. לצורך ההשוואה, ב-iZero למשל, ההפרדה היא בשתי מיכלים נפרדים לחלוטין, ובביסל יש דגמים שבכלל אין הפרדה, ובדגם שכן יש הפרדה, העיקרון זה לבובות בדיוק. התחזוקה של הבובות מאוד נוחה ופשוטה. חוץ מהמברשת שלדעתי תחזיק בקלות גם שנתיים, אין ממש שום חלק שיכול להישחק במוצר. בביסל המצב דומה, גם שם יש רק מברשת. ב-iZero לעומת זאת יש ספוג פולימרי שעם הזמן נקרא, מתייבש, ומניסיון אישי אחרי כחצי שנה שנה כבר צריך לרכוש אחד חדש. אז בבובות אין לכם את הבעיה הזו, יש לכם רק מברשת שגם היא די עמידה וניסיתי את כל מיני משטחים. יוצאת בקלות, מתחברת בקלות, נשלפת בקלות ואפשר לשים אותה לייבוש שם במתקן מאחור. כמו שכבר אמרתי בהתחלה, הבובות הוא שואב שוטף ולכן השאיבה בעצם עושה רעש. די דומה לרעש של הביסל אגב. ב-iZero לצורך ההשוואה הרעש כמעט ולא מורגש, וזה מהסיבה הפשוטה שהוא לא כולל בכלל שאיבה. אז כמה מילים לסיכום. היה לי מאוד נוח להשתמש בבובות ביומיום לניקיון הבית. גם כשהיה לכלוך פשוט, כמו סתם קטם על הרצפה. גם כשהיה ממש בוץ במרפסת. לא היססתי לרגע להשתמש בו כי ידעתי תמיד שיתמודד עם זה, וגם הניקיון שלו אחר כך היה מאוד קל ופשוט, וחסך את הכאב ראש של לנקות את המכשיר עצמו אחרי הניקיון של הרצפה. העובדה שגם אפשר לשאוב איתו זה פלוס רציני. אמנם לא מדובר בעוצמת שאיבה מטורפת, אך בהחלט כזו שמספיקה לשאוב את השטיח או את הדשא הסינתטי כמו שראיתם. בבית התפעול שלו מאוד נוח, והניקוי מתחת לשולחן, ספות ורהיטים היה די זורם. אז מה אתה אומר שזה המכשיר המושלם? את זה בטוח תשאלו. אז לא, יש גם דברים שפחות אהבתי. נתחיל עם חומר השטיפה הייחודי שקיים בכל השואבים השוטפים למיניהם, והסיבה ידועה. לא רוצים שיהיה קצף שבעצם מתאסף במיכל האיסוף, וגורם לחיישן לחשוב שהמיכל מלא. אז אני באמת מחכה כבר לרגע שאחת מחברות הניקיון בארץ יזהו את הפוטנציאל וירימו את הכפפה וימכרו בסופרים כמו שמוכרים כל חומר שטיפה אחר, חומר שטיפה לא מקציף, שנוכל לקנות 2-3 ליטר ולהשתמש בכל המוצרים האלה, כי באמת שהם נהיו כבר פופולריים. עוד דבר שפחות אהבתי זה הקטע של מיכל המים המלוכלכים שבבובות הוא בעצם שקוף ונמצא מקדימה. לי זה קצת הפריע, כי לי אישית כבר יש את ה-iZero בבית חצי שנה, ואני רגיל שם שלא רואים כלום, לא את המיכל מים מוצקים, את המים הנוזלים, סליחה, ולא את המיכל של המוצקים. הכל שם מוסתר. ובבובות אתם בעצם רואים הכל מקדימה, במיכל שקוף. אז הבנתי שיש אנשים שאוהבים לראות את מה שהם מנקים, אני פחות אהבתי את זה. מצד שני, חשוב כמובן לזכור שבשביל הסקירה ניקיתי מהרצפה דברים בצורה די קיצונית, כדי שתראו למה הבובות מסוגל. ובמקום מים טיפה שחורים שהיו אצלכם בבית, אצלי היה ממש סוג של שייק רציני מכל הלכלוך שאספנו. אז כן, חשוב לזכור גם את זה.
אז זו הייתה הסקירה לבובו דיפ 832 מבית בובות, השואב השוטף. מקווה שנהנתם, תעשו לייק לסרטון, תירשמו לערוץ ונתראה בהמשך. יאללה ביי.